לילות קסומים, מועדון ברמה עם אנשים איכותיים, כיף ושמח פה. מועדון מדהים, כל פעם שאנחנו מגיעים לאילת, אנחנו באר שבעים, נהנים, מגיעים לפה, מזמינים כרטיסים מראש. לילות קסומים, זה המקום הכי איכותי שיש באילת. אנחנו הרבה מבלים באילת, מגיעים לפה הרבה פעמים בשנה. מוזיקה טובה, זמרים איכותיים, מוזיקה איכותית, אנשים איכותיים. זה המקום הראשון שאנחנו מגיעים אליו, וכיף להיות בו. אחד המקומות הכי טובים פה באילת, אם לא תהנו. האווירה כיפית, זה לילות קסומים כמובן. אז מה? מארחים היום את כל אילת פה. לא כל אילת, כל הארץ. דווקא אילת אם לא יהיה היום, דאגנו להביא את עופר לוי לכל החג. מה, כולם מקבלים פה יחס חם, מועדון משפחתי מאוד. וזהו, אנחנו דואגים בגדול ליחס חם לכולם. מביאים את האומנים הכי טובים בארץ. הבמה שלנו מאוד יקרה ואנחנו עובדים על איכות. את יופייך זוהר אין מילים לתאר, הלב בוער איך אפשר לוותר, כל מילה היא תפילה אל נפשך יפה, את שיריי מקדיש לך מהנשמה. אז מה מיוחד כאן? מה שמיוחד אצלנו זה אווירה משפחתית פה זה הבית של כולם. המקום שלנו ממוקם באזור טוב, מול מלון דן אילת, אנחנו צמודים לשטו, יש פה אחלה אווירה, אחלה זמרים, תמיד שמח כאן, אוכל טוב. המקום הזה יש בו אווירה טובה, אנחנו אוהבים לפנק את הלקוחות שלנו, נותנים להם הרגשה טובה, יוצאים פה בכיף, מנסים לעשות הכי טוב בשבילהם. ומה הכנתם לנו לקיץ הקרוב? בקיץ, מחכה לנו הרבה הפתעות, כל שבוע היו זמרים, אורחים. הרבה אומנים טובים. וכמובן יהיה אווירה טובה, כל יום יהיה פה כיף, יום כיף. מה שמחכה בקיץ, כל הזמרים הגדולים בארץ פה סגורים כבר לקיץ. יהיה פה הופעות על בסיס יהיה פה לילות קסומים לגמרי. לגמרי. מול ביתך עומד בגשם נרתח, מחכה רק לך מאוהב, אין מילים בפי כדי לתאר, לפתע עברתי מחר, זה את ליבי שובר, לפתע עברתי מחר. כיף לחזור לאווירה, לראות את האנשים, לראות את המועדונים פתוחים, הכל חי, הבתי מלון מלאים, תענוג. אני מבלה פה המון. חגית פה היא חברה, היא כמו אחות. אין על המועדון הזה. מאז שהפלקה נסגר לנו... לילות קסומים זה הבית. זה הבית, כן. לילות קסומים זה הבית. קודם כל זה נדיר שעופר לוי מופיע בלי הנגנים שלו ובלי הצוות שלו. אני אורח שלו. זה נועם משה, בזכותו ובשבילו אני פה. עם הנגנים שהוא ארגן, הוא יפיק את הערב הזה, וגם מחר יהיה יום רביעי וגם מחר יום חמישי. ככה הוא רוצה, מה נגידו? ומה נאחל לעם ישראל לכבוד האחה בפסח? אבל כל הנגנים יודעים לנגן את השירים שלי. אני צריך רק ללמוד לשיר.